אז הוזמנת לראיון עבודה במייקרוסופט. מזל טוב. בבקשה, חדר שלישי משמאל. כמו תמיד, הדבר הכי חשוב הוא הרושם הראשוני. בראיון המיון הראשוני נעבור על קורות החיים שלך, השכלתך וניסיונך המקצועי. שחק אותה תמים, אה? איך אתה מסביר את זה? אני שואל כאן את השאלות. לאחר הראיון הראשוני תוזמן למבדקים טכניים. אם אינך שולט בחומר היטב, אין לך ממה להילחץ. רק זכור שכל פעולה שלך במייקרוסופט משפיעה על מיליוני אנשים. וכל טעות קטנה עלולה לגרום לנזקים במיליארדי דולרים. בשלב הבא של המיון נבדוק את יכולתך לפתור בעיות מורכבות, לגלות יצירתיות וכושר אלתור. בשלב הבא נבחן את היכולות שלך לבצע מטלות חשובות תחת לחץ. יש לך 30 שניות להכין קפה. צא לדרך! יורים עליך פה! אמרתי מגיע אותו קצר, נראה מה אתה עושה פה! קדימה, נשפך לך קצת מימין, נשפך לך קצת מימין. 2, 1, סוף! אבל לא פחות מהיכולות המקצועיות שלך, חשובה לנו מאוד היכולת שלך להשתלב במייקרוסופט מבחינה חברתית. אתם חייבים לשמוע מה קרה לי. אני בדיוק מתקין את הדוטנט 3.5, אז כשבאתי להיכנס אפשר? ל-WCF, אז פתאום חטפתי בלוסקרין. לאחר שעברת את כל השלבים, נותר לך עוד שלב אחד אחרון. ראיון עם ה-AA. ה-AA הוא עובד בכיר במיוחד, והוא זה שיקבע סופית האם אתה מתאים לעבודה במייקרוסופט או שלא. את התשובות תקבל לביתך בתוך כשבוע. בהצלחה! אם לא התקבלה החלטה חד משמעית, ייתכן ותוזמן לראיון נוסף.